ברגע שאתם רכשתם או התחלתם את הניסיון חינם, אתם מקבלים את האינדיקטורים שלנו ישירות אצלכם בטריידינג ויו, ובשביל להגיע אליהם אתם מגיעים לאינדיקטורים, invite only, ופה יש invite only scripts. אצלכם אתם מקבלים 2, שזה Exodus I, שזה הסקרינר, ו-on chart suit, שזה בעצם כולל את כל האינדיקטורים, זאת אומרת, הסורק והאינדיקטורים. אני מפעיל כרגע את ה-on chart suit, זה בעצם כל האינדיקטורים שמתלבשים על הגרף. אז בהתחלה אתם שמים לב, זה מופיע מצד שמאל כאן, אתם לא רואים שום דבר על הגרף. עכשיו, למה זה? וזה מסיבה פשוטה, שאנחנו לא רוצים להמיס לכם על הגרף ישירות. אתם מחליטים מתי להפעיל את האינדיקטורים, אתם צריכים שיהיה לכם שליטה מלאה, אך ורק אתם מחליטים מתי להפעיל את האינדיקטורים. עכשיו, איך מפעילים את האינדיקטור? אתם מגיעים לאינדיקטור, settings, וכאן יש לכם שני דברים, inputs וסטייל. יש לנו פה את הצ'קבוקסים האלה, על ידי לחיצה על הצ'קבוקס אנחנו מפעילים את האינדיקטורים שאנחנו רוצים. יש פה בפנים 5 אינדיקטורים, שכל אחד בא ומסביר לנו, נותן לנו שהוא מידע אחר. ספציפית כאן, אז יש לנו את אפקס אלפא קלאוד, בפנים לכל אינדיקטור, כמו שאתם רואים, יש להם את ההגדרות שלהם, כל ההגדרות הללו. אנחנו עבדנו מאוד קשה בשביל להחליט איזה מספרים לרשום כאן, בהגדרות, עבדנו מאוד קשה, מה יהיה אוניברסלי לכל הדברים, והמספרים האלה עבדו הכי טוב. כמובן שאתם יכולים לשנות ולהזיז פה דברים לפי החלטה שלכם, אבל שתדעו שעד עכשיו בחרנו מספרים לא סתם, וזה אחרי ניתוח מעמיק, אז בגדול לא צריך לעשות פה שום שינוי, חוץ ממגנט זון, האינדיקטור הזה. אנחנו נעבור על כל אינדיקטור בנפרד בסרטונים הבאים, אתם תבינו בדיוק למה אני מתכוון. אז הבנו, לסיכום, אנחנו מפעילים אינדיקטור לפי צ'קבוקס, אני מנסה להדליק את ניאון זניץ, נדלק ניאון זניץ וכך הלאה. עכשיו שימו לב, לפעמים זה לוקח זמן לחשוב, כלים שעושים הרבה חישובים, אז, וגם זה תלוי באינטרנט שלכם בכל מקרה. לגבי הסטייל, מאוד מאוד חשוב לכל סוחר להתאים את התצוגה שלו לפי איך שנראה לו. על ידי לחיצת כפתור אתם יכולים להחליף פה צבעים בכל אחת מהבולטים האלה, ולמשל, סתם דוגמה, בוליש זה איזשהו משולש, שאתם הולכים לראות שזה נקודת החלטה, ואנחנו מסמנים את זה בתור משולש. אתם יכולים להחליט לשים איזה סימן שבא לכם, אתם יכולים להחליט שזה יהיה מתחת לנר או על הנר או איפה שבא לכם. אין פה כמעט משהו שאין לו קסטומיזציה, ברמה שאתם יכולים להחליט אם יהיה לכם קווים. ברגע שסיימתם לאפיין, נגיד אני כבר סיימתי, אני לא רוצה לראות בוליש סנייפר, אני לא רוצה לראות רזיסטנס הזה, סתם דוגמה, ועבדתי עכשיו קשה על כל האפיון הזה של המערכת, אני כבר עשיתי ככה אני רוצה לראות, אני מגיע לפה, עושה save as a default, עושה אוקיי. זה בעצם שני הדברים שהכי חשובים בשביל שתוכלו לנהל את המערכת. עוד משהו חשוב, במידה והמערכת לוקח לו זמן לחשוב, ואתם רואים שהוא סימן אדום פה בצד, פתרון הוא מאוד פשוט, או שפשוט, נגיד, מדליקים מכבים משהו, זה עושה לו אישור מחדש, וזה, הנה, מתחיל לחשוב, או שפשוט מכבים, מורידים הכל לגמרי, מדליקים מחדש, או שאתם מגיעים ללשונית הזאת, עם לחצן ימני, reload tab, עושים reload לטאב, ופשוט אתם מתחילים מחדש. בסרטון הבא אנחנו הולכים לדבר על משהו שנקרא Apex Alpha Cloud, שזה בעצם העננים שלנו. יאללה, רוצו לראות.